פרשת השבוע, שבת הזאת אנחנו נקרא פרשת במדבר, מתחילים בסייעתא דשמיא ספר חדש. וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל הדת בני ישראל נשפחותם בבית אבותם מספר שמות כל זכר לגולגלותם בן 20 שנה ומעלה. כל יתי צבא ישראל תפקדו אותם מציבותם אתה ואהרון וידיכם יהיו איש איש למטה. איש ראש לבית אבותיו הוא... מה מבקש הקדוש ברוך הוא? למנות את ישראל. למנות את ישראל, לספור אותם, לראות את מניינם. אומר רש"י הקדוש על המקום. אומר רש"י, מתוך חיבתן לפניו מונה אותם כל שעה. אדם שיש לו משהו שהוא מאוד אוהב כמו כסף, כמו זהב, אפילו שהוא יודע את המספר הוא סופר. סופר וסופר, למה זה מענג אותו, לראות אותו ולחוש אותו ולראות את המספר ולהתענג על זה. עם ישראל זה הדבר, כלי חמדה של הקדוש ברוך הוא. זה עם ישראל מתוך חיבתן ניתן להם כלי חמדה. איך אומר התנא באבות, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. חיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום. שנאמר בנים אתם לאדוני אלוהיכם, חיבה יתרה. איזה אהבה יש לאבא לבן שלו. הרי זה יותר מכל ממונו, מכל מה שיש לו. העיקר זה מה שיש לו, זה הבנים שלו, זה הצאצאים שאחריו. הרי מי שאין לו בנים חשוב כמת. אפילו שיהיה לו כל הצרות שבעולם, הוא גמור. אין לו ממה לחיות. אין לו עם מי לחלוק את מה שיש לו. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו בתהילת ברא את העולם כדי להיטיב לנבראיו. והנבראים המיוחדים ביותר שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב עמם זה בניו של הקדוש ברוך הוא שזה עם ישראל. כל השפע שיורד לעולם כולו זה בזכות עם ישראל. כל העולם כולו ניזון בשביל חנינה בני, חנינה בני דיילם כבקו חרבים אחת מערב שבת לערב שבת. זו מציאותם של ישראל. ומתוך חיבתם נתן להם את הדבר הכי חביב לפניו התברך. שזה התורה. הקדוש ברוך הוא לקח את התורה שהיה משתעשע עימת התקעת דורות עוד קודם שבריאה ושנברא העולם ונתן אותם לעם ישראל. ושם נאמר כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזבו. כי לקח טוב נתתי לכם. תדעו לכם, אתם קיבלתם את הדבר הכי טוב. קיבלתם את הדבר הכי טוב שיש בעולם שמלאכי השרת התאבו לו. שמלאכי השרת רבו עם משה רבנו כדי לקבל את התורה לעצמם. אבל משה רבנו ניצח אותם. וכך רבותיי זכינו אנחנו בתורה הקדושה. והמדרש אומר שהתורה ניתנה במדבר, התורה ניתנה באש, התורה ניתנה במים. וצריכים לדעת רבותיי שזה באמת הסוד של התורה שלנו. תורה ניתנה במדבר. מה זה מדבר? שאדם ישים עצמו כמדבר. מה זה ישים עצמו כמדבר? זה גם לעניין של הענבה. מה מדבר זה? הכל דורכים עליו, דשים בו. הוא אף פעם לא מתלונן. אז זה הענבה קודם כל. נפשי כי עפר לכל תהיה. אברהם אבינו ואנוכי עפר ואפר. נומך. התורה עוזבת את הגבוהים ויורדת למקום נמוך כמו מים. התורה נמשלה למים. יורד, המים לא יעמדו למעלה. שימו אותם למעלה, הם ירדו למטה. זה המים, התורה עוזבת את הגבוהים ויורדת לנמוכים. תורה ניתנה על הר סיני לנמוך ביותר מכולם. תורה ניתנה על ידי משה רבנו הנמוך יותר מכולם, הענב מכל אדם. סוד התורה זה נומך. הקדוש ברוך הוא שונא את רמי הקומה, רמי הקומה גדועים. אדם שהוא גאוותן, הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא מחיצתי, לא רוצה אותך. גבע העיניים רוחב לבב אותו לא אוכל. מראה בערכים תתבב, אל תקריא אותו אלא איתו. אין אני והוא יכולים לדור בעולם אחד. דבר שני, במדבר, מה זה במדבר? עד שישים עצמו כמדבר. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד. מה זה אוכלי מן? יש לו היום מה לאכול? הוא לא דואג על המחר. לא מעניין אותם העולם הזה בכלל. כל מוחות נתון בעולם הבא. לא נתון בעולם הזה. כל כולו בעולם הבא. לא אכפת לו. יש לו עכשיו מה יש? השתבח שמו לעד. ברוך אדוני יום יום יעמוס לנו. כל יום תן לו מעין ברכותיו. מי שנתן את היום, מי שנתן יומו, הוא ייתן פרנסתו. כך לשון הגמרא. מן דייב חיה, דייב מזונה. תמיד אני אומר, אדם אומר, מה יהיה מחר? מה יהיה מחר?
מה יהיה מחר? מה אני אוכל מחר? מה שהפעם אמרתי למישהו, אל תדאג, אולי תמות, בעזרת השם, לא צריך לאכול. אה, אתה אומר. אתה מאמין שתחיה בטח, בעזרת השם. נו, אז למה אתה לא מאמין בטח, בעזרת השם, שיהיה לך אוכל? מה, השם יכול לתת חיים, אוכל לא יכול לתת? מאן דיהו חיה, יהיה מזונה. אם אתה מאמין שיכול לתת חיים, אתה מאמין שיתן לך גם אוכל. תורה ניתנה לאוכלי המן. אוכלי המן זה אנשים שהיום ירד מן בבוקר. מה יהיה מחר בבוקר? נלך לסופר. אתה במדבר חמודי. לסופר של העקרבים או הנחשים, איפה אתה רוצה ללכת? תחליט, לאן תלך? אם המורה בטבח לא מוריד לך אוכל מחר בבוקר, אין לך מה לאכול. וכולך תלוי במאמרו של מי שאמר והיה העולם. רבותיי, זה האדם, הזוהר הקדוש אומר, תקשיבו טוב, מי שיש לו מה לאכול היום, ואומר מה אוכל מחר, הרי זה מקטני המנה, זה גמרא, כך מביא הזוהר, והזוהר אומר שאסור, תקשיבו מילים, אסור לבשל אוכל מהיום למחר, ככה דברי הזוהר. יש לך אוכל היום? תסיים אותו. מחר! העיניים שלך למעלה. העיניים שלך למעלה. אז כל הזמן אתה תלוי במאמרו של מי שאמר והיה העולם. וזה באמת החילוק שהיה בין אדם הראשון לבין הנחש הקדמוני. בעולם כילל את הנחש. כילל את האישה. כילל את האדמה. כילל את האדם הראשון. אחרי חטא עץ הדעת. ומה כילל את הנחש? ועפר, ארור אתה מכל הבהמה. על גיחונך תלך ועפר תאכל כל ימי חייך. ואיבה אשית בינך ובין האישה ובין זרעך ובין זרעה. הוא ישופך ראש ואתה תשופנו עקב. ואלי שאמר, הרבה הרבה עצב עונך ועירונך, בעצב תלדי בנים, ונשך תשוקתך ומשולבך. מה אמר לאדם הראשון? יען כי שמעת בקול אשתך. תדע לך, אתה בבעיה. אתה בזיעת הפך תאכל לחם. בקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה. אומרת הגמרא בסנהדרין, זלגו עיניו של אדם הראשון דמעות. ואמר לו, ריבונו של עולם, אני וחמורי נאכל באבוס אחד? מה אתה אומר לי? קוץ ודרדר תצמיח לך, אז מה שאני אוכל, קוצים ודרדרים, ריבונו של עולם. אמר לו, בזעת הפך תאכל לחם, יאללה, בסדר. שביקית לך, מוכן לך, דעביר לך את זה. תיקח, בזעת הפך תאכל לחם. אז הכללה של אדם הראשון הייתה לעבוד קשה ולהשיג את האוכל. זה הכללה של הנחש, ועפר תאכל כל ימי חייך, הנחש עפר אל לחמו. יש בגמרא כמה שיטות, מה זה הפשט. של עפר תאכל כל ימי חייך, אם ממש אוכל עפר. יש כמה שיטות, שהשדעה שאומרת שכל מה שאוכל תואם טעם עפר, שיטה שנייה שאומרת שממש לעפר אוכל, ושיטה שלישית שאומרת שכל מה שאוכל לא נחה דעתו עד שיוכל בסופו של דבר עפר. אבל רבותיי, עפר יש בכל מקום לאכול, מה הכללה הגדולה? יש לו כל הזמן אוכל, יכול לאכול עפר כל חייו, מה הבעיה? זמין בכל מקום. במדבר, בערבה, מול סוב, בין פרן ובין תופל. איפה לא תלך לשחפה? והאדם הראשון קיבל כללה, וזעת הפך תאכל לחם. איזה עבודה. תראו את האנשים היום כמה מתרטרים בכללה הזאת. כמה עובדים ועובדים ועובדים, מצאת החמה בצאת הנשמה. עובדים ועובדים, כמו חמורים. וגלגלו שחוזר. גלגלו שחוזר. למה אתה עובד? אבל אני עובד שיהיה לי כסף. מה צריך כסף? שיהיה לי אכול. מה צריך לאכול שיהיה לי כוח? מה צריך כוח? שאני אוכל לעבוד. מה צריך לעבוד שיהיה לי כסף? מה צריך כסף? שיהיה לי אכול. מה צריך לאכול שיהיה לי כוח? מה צריך כוח? אתה אחת אחת מדרוב אמיתי. לא ראיתי סוס כזה. סוס כזה לא ראיתי. סוס רבותיי חי טוב. חמור חי טוב. פילים חיים עוד יותר טוב. דובים בכלל אח שלי. יושנים חצי שנה, מה רע? אתה יודע מה זה שנת הדוב? אח שלי, הוא עושה לפני זה קריאת שמע עם כוונות הרשש. חצי שנה חרופ, תחשבו על זה. נחש, דוב, ותנין, חצי שנה, שלושתם יושנים חצי שנה. מטורף! הוא קם אחרי חצי שנה, הוא אומר, אני עייף. נעל אבוק. חצי שנה! אתם יודעים מה זה, הוא קם רעב? מי שהוא פוגש בדרכו? לא כדאי, לא כדאי. הוא חצי שנה לא אכל, יש לו דם קר, הגוף שלו לא יורד לפעימות של כלום, כמעט כמו מת, ואז הוא לא צריך אנרגיה. חצי שנה, מערכות שהקדוש ברוך הוא הצביע, השתבח שמו והתעלה לעד. יש דברים בטבע הזויים. אתם יודעים שהקנגרו מתעברת, היא יכולה להחליט באמצע שהתינוק בבטן שלה התהווה כבר, לעצור את ההיריון. לא, לא רוצה אותו עכשיו, אני רוצה שיוולד עוד שנה. היא עוצרת את ההיריון, מה זה עוצרת? הוא לא מת, הוא חי, אבל הוא גדל בקצב שהיא רוצה. אתם יודעים מה שזה? היא מחליטה הפסקת ילודה,
הייתי בויצו ואמרו לי לא ללדת עכשיו, אז אני ילד עוד שנה וחצי. היא מחליטה, פילי פלאות, מטורף. ואיזה מערכות יש בבריאה זה להשתגע. עצור שנייה שלי, אני יותר גרוע מבעל חיים. אני וחמורי נאכל באבוס אחד, זה מה שאני אמור להיות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בזעת אפיך תאכל לחם. אז האדם צריך לעמול קשה כדי להשיג את מזונו. וגם שיעמול לא יעזור לו. למה? תעמול עד מחר. אולי חס ושלום לא יהיה גשם השנה. בצורת, לא יגדל לך כלום. אולי שדפון, אולי ירקון, אולי יבואו חגבים, גזם, ילק וחסיל שאוכלו את הכל. מה אתה עושה? אז מה צריך לעשות? ובעיה, על הנחש, כל הזמן יש אוכל. אז מי קיבל הכללה יותר גדולה, האדם או נחש? לכאורה האדם יותר מהנחש, ואיך זה יכול להיות? הנחש הוא הכי גרוע. הוא היה המסית. רבותיי, התשובה היא פשוטה, וכולכם מכירים אותה ויודעים אותה, וצריכים תמיד לחדד את זה. תזכור דבר אחד. אמר הקדוש ברוך הוא, תראה, נחש ימח שמך, לא רוצה איתך קשר. איפה שתלך, שיהיה לך מה לאכול, כדי שאף פעם לא תרים את הראש ותפנה אליי, לא רוצה לשמוע אותך. אבל אתה בן אדם. אני רוצה שיהיה לך קשר איתי. כשאתה תלך לשתול אזורים בדמעה, כשאתה תזרע, תהיה לך דמעות בעיניים. למה? לא שלא הולך. אני התחלתי, אתה תמשיך. אני לא יודע אם זה יגדל. תעשה לי טובה, אני זרעתי. זריעה? זה התאבדות. הוא לקח טון חיטה, זרק באדמה. אם לא גדל, הוא גם הפסיד טון חיטה. שזה מלא, אפשר לאכול את זה. הוא גם הפסיד טון חיטה, הוא גם הפסיד עבודה, גם הפסיד זמן, גם יגע, גם טרח. וכל וזה נאמר שלא ניגע על הריק ולא נלד לבהנה. אז יש לו קשר עם הבורא יתברך בזריעה. ואחרי זה הוא מתפלל, ריבונו של עולם, תוריד גשם, אני מתחנן. אז כל הזמן יש לו קשר עם הקדוש ברוך הוא. ואחרי שהתחיל לגדול, השם תציל משמיר ושייט, תציל מצרות, תציל מכל מיני שידפון וירקון, מחגב, גזם, ילג וחסיל. תעזור לי. אומר הקדוש ברוך הוא איתך, אני רוצה קשר. אתה תהיה מחובר אליי. אותו אני לא רוצה, אומר מדרש משל למה הדבר דומה. למלך אחד שלו שני בנים, אחד רע מעללים, רשע מרושע, והשני ילד טוב, ילד נשמה טובה. אמר המלך את הטמבל הזה, אני לא רוצה לידי. זה רק עושה לי בלגנים, רק מבזה אותי, ממש גורם לי לבושות. נתן לו חצי מיליון דולר, הוא כך, לך. תודה רבה, תודה, לך. איך כתוב אצל ישמעאל? בני הבלגשים נתן מתנות וישלחים. כך, עופו, עופו עד שגועי תצחק. לכו, לכו. אבל מה עשה עם הבן השני? והוא רואה שהוא נתן לאח שלו חצי מיליון דולר. אמר, אם כזה עפרית קיבל חצי מיליון, אני שתי מיליון. אמר לו, בוא, אתה ככה 10,000 שקל. אבא, אבא. הכל בסדר. תבוא מחר עוד 10,000. מחרתיים עוד 10,000. אתה בתשלומים, למה? אותו אני לא רוצה לראות, שלא יבוא יגיד לי אין לי כסף, אתה תבוא כל יום, שנראה אותך כל יום. אתה תפנה לקדוש ברוך הוא כל יום. אבא, אתה יודע, יש בנים, קיבלו מאבא שלהם חבילה, הוא פוגש אותם פעם הבאה כשהוא במושב זקנים. לא, קיבלו את הכסף, הוא לא מכיר את אבא שלו. אבל יש כאלה שאבא לא נתן להם, כל פעם באים, אבא, מה שלומך? שהם שואלים מה שלומך, הם שואלים מה שלום חשבון הבנק, הם מתכוונים. איך קורה? מה עניינים? מה זה כל השאלות האלה? מה קורה? מה שלומך? מה העניינים? איך המצב? זה הכל אותו שאלה, לא? זה הכל, אולי אבא יבין, זה נקרא די לחכים ברמיזה. אולי יזרוק משהו. אולי יזרוק עליך כיסא בתוך הראש שלך. רבותיי, תבינו. מי שצריך, פונה. מי שלא צריך, לא פונה. איי, במדבר, במדבר. רבותיי, אדם שרוצה להתעלות צריך להיות לשים עצמו כמדבר. לשים את עצמו כמדבר זה אומר שאני לוקח את כל ענייני העולם הזה ושם אותם בצד. ואני כמו עם ישראל שהיו במדבר, בתורה לא ניתנה לאוכלי המן, וכל יום צריכים להרים עיניים למעלה ולבקש. בואו שלום, בבקשה שירד לי מן בבוקר. ואנחנו באמצע המדבר, לאן אני אלך? לאן אני אלך? בבקשה, עוד יום. זה הקשר שבין האדם לבין בוראו. אין דאגות במדבר לכלום. יושבים ועוסקים בתורה, לומדים תורה ממשה רבנו. אתם יודעים מה זה ללמוד תורה ממשה רבנו? אין דבר כזה מחלוקת, נבדוק בראשונים.
עוד מעט אתם תראו בפרשת בעלותיך, אתם תראו שויהיו אנשים אשר היו טמאים לנפש אדם, ויבוא אל משה ולאהרון ויאמרו עליהם, אנחנו טמאים לנפש אדם, למה ניגרע לבלתי יקריב את קורבן אדוני במועדו? רוצים להקריב קורבן פסח, אבל מי שטמא לנפש לא יכול להקריב קורבן, למה ניגרע? אנחנו רוצים גם כמצווה. תראו איזה צדיקים. אמר להם משה, טוב, עמדו ואשמעה מה יצווה אדוני לכם. מה? מה אומר רש"י? מה זה עמדו ואשמעה מה יצווה השם לכם? זה כמו, תראו לעצמכם שאתם באים לשאול אותי שאלה, ואני אומר לכם, וואו, שאלה קשה. שנייה, אני נכנס למרן הרב עובדיה, אני אשאל אותו, אני חוזר עם שם תשובה. אז אני עושה, חוזר. משה רבנו לא אומר, אני הולך לרב. אני שנייה הולך לרב הגדול, לבורא עולם, ואני שואל אותו. אומר רש"י, אשרי ילוד אישה שכך מובטח לשמוע הלכה מפי רבו. שמעתם מילים? הוא לא אומר להם, עמדו, נראה, אולי השם יענה לי. אני כבר חוזר. עמדו וישמע מה יצווה השם לכם. ואז השם מצווה את משה רבנו על קורבן פסח, ואז הוא מביא אותם לעם ישראל. אומר רש"י, תדע לך שפרשת פסח שני הייתה ראויה להאמר על ידי משה. ולמה נאמרה על ידי האנשים הללו? לפי שהיו אנשים כשרים ומחבבים את המצוות. זה מה שאני אמור להיות. תורה ניתנה במדבר, ואני רוצה לשאול שאלה מאוד מעניינת. מאוד מעניינת. תגידו לי אתם, אם היום אתם תשמעו שאיזה עשיר גדול עשה חתונה לבן שלו, הוא יעשה את זה בבני ברק בחסדי נעמי? איפה הוא יעשה? באבניו. אחי קטן, היום יש יותר גדול. אמרו לי שיש כבר יותר גדולים, ממש, אני יודע, אמרו לי ביד הפארק הירקון שם, אמרו שיש, לא יודע, איזה גודל, מקצה העולם ועד קצהו. זאת אומרת, כמה שאדם יותר עשיר, זה חתונה יותר גדולה ויותר מפוארת, נכון? עכשיו אני אשאל שאלה. מי מתחתן בחג השבועות? כתוב בחז"ל שעם ישראל התחתנו עם הקדוש ברוך הוא. זה החתונה. אוקיי. יש חתונה? כשיש חתונה, אז עושים את זה באולם. איזה אולם היה צריך לעשות הבורא יתברך? האם השירים, ביל גייטס היה עושה חתונה להבדיל? איפה היו עושים את זה? נראה לי באמזונס. להאכיל את כל המשתתפים ולהאכיל את כל המשתתפים. אין לו בעיה. יש לו מלא כסף. כחול אשר על שפת הים. אין לו בעיה. תגידו לי רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא שזה בעיה של משהו? איפה הוא עשה את יום חתונתו ויום שמחת ליבו, שזה מתן תורה? איפה זה? במדבר. מה? מדבר? מה התפאורה? אולי עיצובים לאולם משהו? קצת עצים, צמחייה, דשא? מה, עצי פרי? אתה יודע מה זה לראות עצי קוקוס למעלה קופים ואיזה מעיינות בין העצים? איזה מעמד הר סיני, לך תדע איזה צלמים היו מביאים. מה? זה מה שעושים מעמד הר סיני באיזה מדבר סיני? חול חול וחול חוממים, נחש שרף ועקרב וצמאון אשר אל מים, פה החתונה של מלך מלכי המלכים עם עמו ישראל. למה? מה ההיגיון? עמודי תשובה פשוטה. תדע לך כי בורא עולם רוצה לתת לך תורה. ואיך תורה נקנית? תורה נקנית, פת במלח תאכל ומים במשורה תשתה ועל הארץ תשען וחיי צער תחיה ובתורה אתה עמל אם אתה עושה כן אשריך וטוב לך אשריך בעולם הזה וטוב לך לעולם הבא. מה פירוש? תדע לך דבר אחד, תורה עם עולם הזה ביחד לא הולך. מי שרוצה להבין איך נהנים מתורה, תורה נהנים ממנה בדווקא, דווקא ובדווקא. תדע לך כשאתה לא מתעסק בענייני העולם הזה, שאתה לא עסוק בשטויות של העולם הזה, שהמוח שלך עסוק בדברים עליונים, ואז אתה מהביל את ענייני החומר. זה נהיה לך כזה קטן. אני אשאל אתכם שאלה. אם יהיה עכשיו בן אדם שהוא היה עני מרוד, והיה לו בגדים שהוא מאוד היה אוהב אותם, בגדים שהוא מאוד היה אוהב אותם, היו נראים לו הכי יפים בעולם. יחסית לעניותו הם היו נראים יפים מאוד, ועכשיו הוא עלה לגדולה ונהיה בחצר המלך. האם הוא ישמור את הבגדים האלה? או שהוא יגיד שבפדיחה לחשוב שלבשתי את זה פעם? זה בגדים?
אני לבשם חלצות גדי מלכות. רבותיי, התנערי מאפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. ידע לך דבר אחד, אדם שהגיע למדרגה שהוא עסוק בתורה, העולם הזה לא מדבר אליו בכלל. זה נראה לו כמו שטויות. החזון איש אומר שמי שעוסק בתורה באמת והוא עסוק בתורה, הוא רואה את העולם הזה שאנשים מתעסקים בו, ואנשים גדולים ומבוגרים ומתעסקים בו ומוחם בעולם הזה, הוא אומר זה כמו לראות ילדים מתעסקים בחול של הים ועושים ארמון, והוא אומר תראה איזה ארמון בניתי, וואו. ואתה בתור איש גדול מסתכל, ארמון, ארמון זה חול, מה אתה? גל אחד, גל עיניי והביטה. אין כלום. מישהו אחד יעבור, ייתן איזה בעיטה, איפה היה? אבל אומר החזון איש, תקשיבו טוב למילים הבאות. מי שילך וייתן בעיטה לארמון של החול של הילד, הרי זה אכזר, כי בשביל הילד זה בדיוק כמו שהחרבת בית לאדם גדול. שמעתם את המילים? הרס על בנם את הבית שלך, שהוא גר בו. אומר, בשביל הילד זה בדיוק אותו דבר. כי ילד בתוך דמיון מטורף. רבותיי, אנשים בעולם הזה חיים בדמיון סוחף, ובית ווילות ומכוניות ומטוסים ויאכטות ושחטות וחרטות. הלו! תקשיב טוב, אתה חי בסרט. אתה ילד קטן. הצדיקים נמצאים במקום אחר ממך לגמרי. הם הבילו את כל ענייני העולם הזה. הוא יושב כאן והוא נמצא בגן עדן. הוא לא צריך בשביל זה שום אביזרים. ואני חייב בשביל זה לחזור על מה שאמרתי כמה וכמה פעמים. זה נותן תמונה אמיתית. התנא באבות אומר, כך היא דרכה של תורה, במלח תאכל, מים במשורה תשתה, לארץ תשן, וחיי צער תחיה, ובתורה תעמל, אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. והשאלה מתבקשת היא, רבותיי, התנא באבות פה רוצה למכור תורה, לגרום לאנשים לבוא ללמוד תורה. אתה רוצה לגרום לאנשים לבוא ללמוד תורה? אתה צריך להראות להם איזה משהו שיגרום להם לרצות להגיע. אתה לא יכול לבוא להגיד להם דברים שנשמעים להם כל כך רחוקים מבינתם. יכול להיות, הם אמיתיים, אבל זה לא, זה לא ברמה שלהם. מה אומר התנא באבות? כך היא דרכה של תורה. אני תמיד נותן לזה משל. בא איזה בחור אחד, הגיע, חזר מטיול של הלייף. איפה הוא היה? במזרח הרחוק. והוא חוזר וכל הראש שלו מלא מסילות לכינים ולקרציות. יש לו בתוך הראש מלא רסטות. הוא חזר מג'מייקה והוא כולו נראה כמו בוב מרלין. עושה ככה, כל השערות שלו, כמו שותב טלטלים שחורות כחורים. הוא כולו כלום, גופו קעקועים ועגילים ועגילות, אל תשאל. הוא אומר, היה שם, התחזק, ואיזה לא יודע מה, שמע איזה דרשה, הגיע לארץ, החליט, אני בא לארץ ישראל, הולך לישיבה. נכנס לישיבה, נכנס לראש הישיבה, שלום עליכם, כבוד הרב, שלום, שלום, ברוך הבא, פה זה ישיבה לבעלי תשובה, כן, כבוד הרב, בחילה, אתה יודע, אני עוד לא בתוך התורה, אני קצת חומרי, אבל תבין אותי, הכל בסדר, אני יכול לשאול כמה שאלות, אומר לו, כן. כבוד הרב, מבחינה שאני שואל אותו, כן, אבל איזה אוכל יש כאן בישיבה? אמר לו, הרב, לחם עם מלח. מה, קצת... משהו, ללפת את הפת, חומוס, טחינה, קצת בשר, עופות, אומר לו, פת במלח. טוב, אולי אם תתמודד עם זה, לפחות מה שותים בישיבה. אומר לו, מים במשורה, מים, ומודדים לך את זה עם הפסים של התינוק, עד פה. היי, טוב, אולי תתמודד עם זה, בוא נמשיך. איפה יושנים? יש חדרי שינה עם מיטות טובות? איפה החדר השינה? אומר לו, איפה שתסתכל פה זה חדר שינה, לארץ תשע. הרב, אתה יודע מה, אחרי כל זה, אוכל, אין, שתייה, השם יעזור, שינה, השם יעזור. איך סך הכל החיים בישיבה? אומר לו, חיי צער תחיה. הרב, גם לא אוכלים, גם לא שותים, גם בקושי יושנים, גם חיי צער. איך לומדים תורה? חצי שעה פה, חצי שעה שם. ובתורה, תאמן! אוקיי, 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 רבי, don't call me, I call you, bye bye. אתם יודעים מה זה? אל תקשר אליי, אני אתקשר אליך, חפש אותי בדפי זהב, הוא ירוץ בלי נעליים עד הבית, הוא לא יחזור לרחוב הזה, גם הוא לא יעבור שם. ככה מוכרים תורה. אני אגיד לכם, אם אני הייתי כותב את המשנה הזאת, הייתי נותן לה קצת נופך. הייתי נותן לה נופך שיגרום לאנשים להגיע. כך היא דרכה של תורה. מה דרכה של תורה? לפה עם שוארמה וכבד וקבב עם צ'יפס עם כל התוספות וכל המאכלים הטובים תוכן.
ותשתה קוקה קולה, קינלי, ספרייט, ואני יודע מה, ג'אמפים ומה שאתה רוצה, תשתה. ועל מזרוני פסיליפוס פרופדי ופרדייז והמנח תשן, וחיה סבבי בבי תחיה, ובתורה אתה מקייף, אתה עושה כן, אשריך וטוב לך, אשריך בעולם הזה, אשריך בעולם הבא. איזה תורה השתבח שהוא, איפה זה, איפה זה. הייתם רואים את לפיד בא להירשם לישיבה. לפיד היה נרשם. עם כזה הצעות, לפיד היה מגיע. איך אתה רושם, תנה, לא הבנתי. זה נקרא חיים? תשובה. התנה באבות רצה ללמד משהו שאנשים לא שמים מנב לב. הוא רוצה להגיד לך, תדע לך, בעולם שלך, כשאתה מסתכל מסביבך, זה עולם של נכים. מה? נכי. נכה יכול להיות אותו הכי מפואר בעולם. הוא אומר לך, תשמע, הוא בכלל לא תורח, תראה איזה כיף לו. הוא יושב באוטו, יורד בר מינן מלמעלה כזה דבר, מוריד לו כיסא גלגלים, מושיבים אותו, הוא לוחץ כפתור, הוא נוסע עם עגלה של הנכים שלו, והוא... יש מישהו שיגיד, וואי, איזה כיף לו, תראה איך הוא חי? מיד כולם יגידו, שלא נדע, שלא נדע, אחי. בר מינן, טאץ' מוד, בא! לא הם ולא שכרם. אחי, תשאיר אותי שאני... מוכן ללכת ברגל, רק אל תביא לי את האוטו שלו. למה? כי אתה הבנת שהגוף שלך להיות בריא, זה הרבה יותר יקר מכל האביזרים האלה. רבותיי, תדעו לכם שבעולם שלנו, כל מקום שזקוקים בו לאביזרים, זה אומר שיש שם נכות. בעולם שלנו, כדי ליהנות, צריכים אביזרים. מה? צריך שפות, צריך דירה יפה, צריך יחטה, צריך שחטה, צריך משקעות, צריך אוכל, צריך חבר'ה, צריך דחקות, צריך מוזיקה, צריך... אבל יש מקום אחד בעולם. מקום אחד בעולם שהמקום הזה מטורף, לא מובן בכלל. לא צריך כלום. לא פת ולא שתייה ולא שינה ולא כלום. ואפילו עם כל זה שהחיים שחיו הכי בצער, אתה תהיה הכי מאושר על האדמות. איפה יש דבר כזה? אתה בוא תספר לי, אחי, יש דברים כאלה? כן, כן, כן. בעולם של התורה אתה יכול להיות במדבר, ואתה יכול להיות תחת ענני כבוד. אתה יודע מה שזה? אתה במדבר, אבל אתה בענני כבוד של הקדוש ברוך הוא. אתה במדבר ואתה עטוף תחת כנפי השכינה. רבותיי, אדם יכול לחיות בעולם הזה עם כל האביזרים הכי טובים שיכולים להיות, והאדם הזה אין ריק ממנו בכל העולם כולו. אין מישהו יותר סובל ממנו מדיכאונות, מחרדות, מפחדים, מעצב, מדכתוך, ממה שאתה לא מדמיין, כל המחלה ששם השם במצרים על המוח של זה, מבחינה נפשית. אבל יש לו הכל ואין לו כלום. אבל יש כאלה שאין להם כלום, אבל יש להם את הכל. כי יש להם את השם. ואם יש לך את הקדוש ברוך הוא, אז יש לך את הכל. רבותיי, זה היסוד של מדבר. היסוד של מדבר זה בעולם המתחל המדבר, להגיד לך, תדע לך, אפילו אם אין לך כלום, יש לך הר סיני, יש לך הכל. זה העניין של הר סיני, ניתנה התורה במקום שאין בו יסח הדעת. לא יופי חיצון ולא כלום. דע לך, התורה זה משהו פנימיות, זה לא חיצוניות. אמרתי לכם, ערבי שהולך לקנות אוטו, יש זמבורה! הוא בודק את הצפצפה, הוא בודק. לא משנה, המנוע דפוק, כמה פרנזי מקדימה, תלה לו שם כמה נעליים של בובה, וואלה, זה אחסן אוטו זה. זה לכיפה. מה קשור זה לאוטו? דח מוחק. אבל בסדר. בסדר. זה המוח שלו, ככה זה מה שהוא מכיל. הוא לא בודק מנוע, הוא לא בודק כלום. אתה בודק חיצוניות? תבדוק מה בפנים. אותו דבר גם זה אנשים הולכים להתחתן. הוא בודק רק את החיצוניות, איך היא נראית, איזה עיניים יש לה, איזה אבו עגלה יש לה, איזה... הכל בסדר. אין בעיה. מה עם המידות? מה עם הדרך אחרת? מה עם יראת שמיים? מה? מה חשבת שאחרי החתונה כבר מחבר בין בני הזוג? היופי? אתם יודעים כמה אנשים בעולם שהאישה שלהם יפה יפייה ביותר, אבל היופי שלה בשביל בעלה נהפך להיות כזה מכוער, היא נראית לו כמו מלאך המוות. יודעים, היה פעם מישהו שהוא היה בבית קברות, הוא הגיע לבית קברות, והוא הלך לקבר של אשתו לבדוק שהיא חס ושלום לא קמה. הוא ממש פחד שהיא לא תקום. אז פתאום מלאך המוות עושה לו ככה. יא, אתה אומר לו מלאך המוות, השתגעת, הבלת אותי, חשבתי זה אשתי.
את מלאך המוות הוא מוכן עוד לפגוש, אבל אותה בר בינן. לא זה. שקר החן ובלופי שהיראת אדוני תתהלל. תדע לך יסוד אחד. אם יש יופי ואין יראת שמיים, זה נזם זהב באף חזיר, אישה יפה ושרת טעם. מה זה שרת טעם? אין לה יראת שמיים. אין לה תורה. אין לה חוקים. אין לה כללים. היא תקבור אותך חי. אנחנו צריכים לדעת רבותיי שהיסוד של התורה זה לא חיצוניות, זה בדיוק ההפך הגמור. לא שמזלזלים בחיצוניות, התורה לא מזלזלת ביופי. התורה אם הייתה מזלזלת ביופי לא מזכירה אצל רחל, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. אמר מרן הרב עובדיה, שקר החן והבל היופי, שיראת השם תתהלל, אפס, שקר החן, הבל היופי, שתי אפסים, מה זה אפס אפס? שירותים. זה מה שזה. אבל אישה יראת השם תתהלל, זה אחד. אם יש אחד לפני האפס אפס זה כבר יוצא מאה. אבל אם אין את האחד לפני כן זה שני אפסים. שני אפסים אתה כבר מבין בדיוק מה לקחת. רבותיי צריכים לדעת, צריכים גם את החיצוניות. אבל היא לא העיקר שלי. יש כאן כאן ישן מלא חדש ויש חדש אפילו ישן אין בו. זה ריקנות אחת גדולה. אנחנו צריכים להבין רבותיי מדבר ומדבר, זה נכון. מדבר ומדבר, אבל במדבר אין נסיע חדת. מדבר ומדבר, זה נכון שהמדבר ומדבר הוא חסר, הוא ריקן, הוא כלום. אבל תדע לך שמדבר זה סמל לתורה. סמל ליראת שמיים. למה? כי במדבר אין לך יותר מדי ציפיות. אתה לא רוצה כלום. אתה יודע מה אתה רוצה במדבר? רק תן לי מים. תן לי מים. תראה מישהו במדבר, הדבר הכי נצרך זה מים. הוי, כל צמא לכו למים. מדבר, פירושו של דבר, אני רוצה מים. אדם צריך להיות כמו מדבר, מה אתה רוצה? אני רוצה תורה. מים, אין מים אלא תורה שנאמר, הוי, כל צמא לכו למים. זו מציאות של מדבר. ככה קונים תורה. אנחנו נמצאים ככה סמוך ונראה, שבוע הבא ביום שלישי, לא יהיה כאן שיעור, אנחנו בחג השבועות. סמוך ונראה למתן תורה. רבותיי, מתן תורה לא היה פעם. מי שאומר שמתן תורה היה לפני 3,300 שנה, טועה. הוא היה לפני 3,300 ואף לפני 3,299 ו-3,298 ותרד הלאה והוא היה שנה שעברה והוא יהיה גם השנה. כי בעם ישראל אין דבר כזה מה שהיה וזהו. אצלנו אין טקסים סימבוליים, טקסים של סמליות. לא, אצלנו כל טקס שהיה אין טקס. כל מציאות היא חיה, קיימת ונושמת. שנאמר, והימים האלה נזכרים ונעשים. מה זה נזכרים? מזכירים אותם ונעשים? נעשה אותו מעשה, כך אומר הבעל שם טוב. הכל חוזר על עצמו. כל ספרי החסידות וכל ספרי הקבלה, הכל חוזר, כל האורות אותו דבר, כמתן תורה כפשוטו. מי יקבל? מי שיכין כלים. מי שבאמת יעשה עצמו כמדבר, מדבר הוא יבש, אתם יודעים כמה המדבר משווע לכל טיפת מים? שובה אדוני את שביתנו כאפיקים בנגב. אתם יודעים איך תבוא הגאולה? כאפיקים בנגב. אתם יודעים מה זה אפיקים בנגב? אתם יודעים מה הדבר הכי מסוכן בנגב? חורף. ואתה הולך בנגב ואתה חושב שהכל בסדר. הכל בסדר? סופה מתקרבת, ואז מה? עוד מעט ירד גשם חזק. אז מה? זה לא כמו פה. שמה שמגיע הגשם רבותיי ונהיה סופה, בתוך שנייה זה נהיה נחלים, וזה נהיה שצף קצף של מים. אתם ראיתם מה קרה כמה פעמים לצערנו עם אנשים שלא שמעו לכללים ולא נזהרו, איך הם נשחפו ונשטפו, נהרגו בתוך השנייה אחת, לפני זה הכל היה יבש. איך מגיע הגאולה? כאפיקים בנגב. ברגע אחד הנגב נהיה פתאום כולו שוצף, מקום הכי יבש. שנייה אחת הכל נהיה מלא מים. כך תבוא הגאולה, ברגע. פתאום יבוא האדון אל ביתו. ואתה, אנחנו מצאים סמוך ונראה לגאולה. סמוך ונראה. אין פתרונות אחרים. אתם יודעים שמכל העולם מאיימים עלינו היום. סוריה, ולבנון, איראן בכלל, וכולם נקבצו באולך. וכולם, לאן נברח? לאן אפשר לברוח? לאן אפשר לברוח? רבותיי, תדעו לכם, חזקיה מלך יהודה נעץ חרב בבית המדרש ואמר, כל מי שלא יעסוק בתורה ידקר בחרב. וכולם שואלים, מה? איפה שמענו כזה דבר שמי שלא עוסק בתורה הוא נשם מוות? אני אצא עכשיו לרחוב, אתה עוסק בתורה? לא. יאללה, אני אצא, תחיל לדקור, איזה יופי.
הרב הדוקר. תגיד לי, מה אתה רציני? איפה זה כתוב הדבר הזה? לאיפה הסגיע המלך הביא את זה? כל מי שלא עשו אתכם אחרת, ובדקו מדן ועד בר שבע, מגבד ואנטיפרס, ולא מצאו תינוק ואיש ואישה, תינוק ותינוקת, שלא היו בקים מלכות תומה ותרג. מה בסנדרין? מה הפשט בזה? מה רצה חזקיה המלך להגיד? חזקיה המלך רצה להגיד. תדעו לכם, תורה זה מים. תורה זה חיים, ותורה זה לא רק חיים כמו מים, אלא התורה מגינה גם מצרות. אתם יודעים, כשיש מים, אז הצמח גדל טוב. הצמח גדל היטב. אתה רואה את הצמחים, את כל הצמיחה של כל מה שיש בטבע, הכל בריא, בשרני, ירוק. אתה רואה אותו חי, חזק. אם יבואו עליו כל מיני מרעין בישין, פשפישים, כל מיני, אני יודע מה, אם הוא חזק, ירוק עד, הוא בשנייה מתגבר עליהם. אבל אם הוא חלשלוש, הוא לא יכול לעמוד בפניהם. זה מה שהתכוון חזקיה להגיד. כל מילה שלא היה עסוק בתורה ידקר בחרב. איזה חרב? לא שלי! בחרבו של סנחריב שיגיע עליך. תדעו לכם, אין משהו שמגן על האדם כמו התורה. התורה היא ההגנה. עם ישראל הלכו במדבר. אתם יודעים מה היה במדבר? אז מה היה במדבר? אתם יודעים? מה היה במדבר? מה היה חמאס? מה היה נשרלה? יותר גרוע מהם. היו שם נחש, שרה והקרב. המדרש אומר שהנחשים שהיו במדבר נחשים בגודל של קורות בית הבד. גמרא המדרש אומר בתנחומה, היה נחשים בגובה 20-30 מטר עומדים, ככה, הוא עומד. אתה חושב שזה עץ? הוא מחכה. אומר המדרש יכול לבלוע מרכבה שלמה. מרכבה שלמה עם הסוסים עם בני אדם, לופ! הוא חוזר לעמוד. נו, איך עם ישראל ניצלו מהם במדבר? איך? מיליונים הם היו, אומר המדרש. מה היה שם? כתוב בשיר השירים. מי זאת עולה מן המדבר, מקוטרת, מור ולבונה מכל אבקת רוחה. אומר המדרש, מה זה? אומר המדרש שעמוד האש היה הולך לפניהם, והיה שורף את הנחשים והעקרבים. עכשיו, זה לא נחש, אתה שורף נחש בגודל כזית. זה נחש. ראיתם פעם, אתם מכירים את המנורה הכחולה הזאת שהייתה פה פעם, ששורף את היתושים? אז אם יתוש נשרף, אתה שומע, מתפוצץ. אם קצת יש זבובים של הזבל הגדולים, אם נכנס דבור, אתה יכול לשמוע 40 דקות. שורף אותו, עולה עשן, אתה מריח ריח של על האש. מי זה עושה פה בשר באמצע? עוד לא עכשיו יום העצמאות? מה זה הריח הזה? זה דבור שם, יש לו דיבור עם החשמל, הוא מטפל בו. הבנת? תראו לעצמכם שבא עמוד האש ושורף נחש אנקונדה בגודל 20 מטר, אבל קוטר שיכול לבלוע סוס. מה אתה אומר? איזה ריח יוצא מזה? או, איזה בישולים. הסינים נמצאים שם ומריחים ריח של נחש על האש. וכל אחד אומר לשני, שואלים שאלה, מאיפה זה הריח? מי זאת עולה מן המדבר בכותרת מור ולבנה? מה זה? מי מציל? עמוד האש. בזכות מה זה? התורה שהיו עוסקים במדבר, המדרש אומר, תשמעו איזה דבר. בכל דבר רע שכביכול יש בבריאה, מחווה בתוכו טוב. ורוא העולם גזר על עם ישראל ש-40 שנה הלכו במדבר, בגלל חטא המרגלים. מה הם הרוויחו מזה? אם היו נכנסים מיד לארץ ישראל, כמה זמן הספיקו ללמוד תורה עם משה רבנו? זמן קצר. זמן קצר, נכנסים, משה רבנו נפטר, כי הוא נכנס לארץ ישראל, ביי ביי. אבל הקדוש ברוך הוא, מה עשה מרגלים? 40 שנה במדבר עם משה רבנו, שרבנו מאריך ימים, והם זוכרים ללמוד 40 שנה תורה ממשה. אתם יודעים מה זה ללמוד 40 שנה ממשה רבנו? תנו לי ללמוד שתי דקות, דקה, רק לראות את הפנים שלו, לשבת לידו, להגידו, שם עליכם, משה, וללכת. אתם יודעים מה זה? רק לראות את הפרצוף שלו, לראות, אתם יודעים מה זה משה רבנו? רק לראות. איי, כולם ויראו מגשת אליו, כי קרן אור פני משה. אתם יודעים מה זה? לראות את האור של הפנים של משה רבנו. לדבר איתו מילה, מילה אחת להחליף איתו. שאלה קטנה בהלכה. איזה הבהרה, איזה מאמר קטן, משהו. הם זכו 40 שנה רבותיי. לראות את משה רבנו יום יום. ללמוד מפיו יום יום. יש שאלה, אתם יודעים מה זה? יש לך רב? אומר לך שנייה, אני שואל את הקדוש ברוך הוא, אני כבר חוזר. אם דובש מה יצא והשם לכם? וואו!
אז בתוך כל זה רבותיי מתחבא משהו אחד גדול. אמנם אני במדבר, אבל אני במקום הכי מוכשר והכי ראוי ללמוד בתורה. אתם יודעים מה כותב בספר שמות מוסר? תשמעו מה הוא כותב. אדם שרוצה ללמוד תורה יבחר לו בית, ישן, מלא קורי עכביש, שאין בו שום יופי ונוי. למה? למה? תשמעו מה הוא אומר. כי כשאדם לומד במקום של בית יפה ודברים יפים, פתאום הוא באמצע הלימוד משיח את הדעת ומסתכל והוא מסתכל שם. אבל שיהיה לך בית ותלמד בו קורי עכביש, תסתכל עכביש ויש לך תחזור הלימוד. נעל אבא שלו, לא רוצה לראות לך כמישים. אז המוח שלי תומס כל הזמן בלימוד. במדבר לא היה לך לאן להשיח את הדעת, אין לאן להסתכל, הכל נראה אותו דבר. חול וחול. ולכן רבותיי, כשאנחנו נמצאים ככה סמוך ונראה לחג השבועות, חג מתן תורתנו, החג בו נהיינו לעם, שמע ישראל, היום הזה נהיית לעם לאדוני אלוהיך. אהבת עולם אהבתנו, אתה מונה אותנו כל שעה. במה אהבת אותנו? במה אהב אותנו, הקדוש ברוך הוא? חמלה גדולה ותרחמלת עלינו, במה? אהבת עולם השם אהבתנו, אהבת עולם השם אהבתנו, אמרו רבותינו בית חובך, ואתה מדם חוקי חיים לעשות חוקי המשוכה ולדוע ולבם שונה. תורה. על ידי שנתן לנו את תורתו, זה האהבה הגדולה. הוא לקח את הדבר הכי חשוב אצלו ונתן לנו. אם אתה רואה מישהו שלוקח את הדבר הכי חביב עליו ונותן למישהו, דן לך שאוהב אותו הכי הרבה. נתן לנו את תורתו. אשר בחר בנו בכל העמים, מה בחר בנו? איך הוא נראה שהוא בחר בנו? נתן לנו את תורתו. זה הבחירה הגדולה. אם הוא לקח את הדבר הכי אהוב לו ונתן לנו, בחר בנו בכל העמים. אז אנחנו הכי מאושרים עלי אדמות. לומדים תורה, תראה בן אדם מתנדנד. מתחיל לחיות, כמו נר. נר מתנדנד, נע. וואה, הזוהר הקדוש אומר, הנר מקבל חיות, מתחיל לנוע. נר השם נשמת אדם. איך הוא לומד תורה? היית פעם מישהו קורא עיתון עושה ככה? אם כן, קחו אותו להשפוז. אין דבר כזה. קחו כל חילוני, דתי, תינוק, ילד, תראה אותו. ואתה מתנדנד. הנר קיבל קצת שמן, הוא מתחיל לנוע. מתחיל לזוז. כשמתפללים, אתה מתנענע. אתה מתנענע. קל עצמתי טוב מר נעמי חבוך השם. מציל אני חזק ממנו ואני ומיון מגוזלו. אני אסיים בסיפור. היה פעם איזה תלמוד תורה. אסיים בסיפור הזה. היה פעם איזה תלמוד תורה, והילדים שם היו, היה להם רבה. רב שמלמד. והרב הזה, הילדים שמו לב שהוא אכזרי מאוד. נותן להם מכות רצח. שנה אחת בפורים, אחד הילדים היה ילד כזה שובב ולא רב בעיניים, אמר לילדים, חברים, אתם יודעים, נראה לי שהרב שלנו גוי. אתה מדבר. כן, אני אומר לכם, הוא גוי. אין דבר כזה, אכזרי כזה, זה לא יהודי. הוא גוי. ואני אגיד לכם את האמת, אני גם רואה שהוא גוי. אומר, איך אתה יודע? אומר, תראה, יהודי שמתפלל, כולם זזים. תראו אותו מתפלל 18 ככה. כמו, ניצבו כמו נד נוזלים. לא זז. זה פקק זה, זה לא יהודי. לא אתה! אמר להם, אני אוכיח לכם. איך תוכיח? אני אתן לו לשתות יין, וגויים יהודים אוהבים לשתות יין. ואתם תראו גם איך הוא שותה. נתנו לו לשתות, זה שתה, שיקור כמו לוט. והמן נופל על המיטה, נפל. אמר להם, עכשיו לכם שהוא גוי. הוריד לו את הבגדים והראה להם שהוא לא מעול. הוכיח להם שהוא גוי. הרי לי בחס בו, רב, ערב רב. אלה, סגרו אותו בחזרה, שלא ירגיש כלום, הלכו למנהל, אמרו לו, עד כבוד הרב, מנהל, תשמע, יש לנו בעיה, מה הבעיה? המורה שלנו גוי, אתם שוק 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 שוק. היה לנו מרביץ לנו מכות רצח, והוא לא מתנדנד ב-18. אז הוא לא מתנדנד ב-18. לא, לא, זה רק היה סיבה לבדוק אותו, בדקנו אותו. בדקתם אותו? איך בדקתם אותו? גילינו בסך המורים בסרם, זה רמת שעושים, זה רמת שעושים. הוא לא מעול, זה הלך אצלו, אמרנו, ככה? אתה לא יהודי? אלא, אלא, התחיל גמגם. לך מפה, לך עם בח שמך. אמר לו, חכה, אני אראה לכם אתם יהודים מה זה. אני אראה לכם מה זה. הלך, הוא היה חכם מאוד, הוא יודע גם את התורה של היהודים. הלך והתחיל להיכנס ללמוד כמורה, ונהיה אחד מראשי הכמורה למעלה למעלה. עכשיו אמר, אני אתנקם בכל היהודים האלה, כמו המן. ואיבס בעיניו לשלוח ביד במרדכי לבדו, אז הוא רוצה לשלוח יד בכל היהודים. הלך, אמר למלך, אני רוצה לעשות ויכוח עם היהודים. אתה תביא רב היהודים, ואני, אנחנו נעמוד אחד מול השני, ונעשה ויכוח, אבל ויכוח לא פשוט. מה הויכוח יהיה בפנטומימה? מי מנצח? זהו זה. יאללה, זה הויכוח. אמר לו המלך, תפדל. אבל מה אדוני המלך? אם אני מנצח, היהודים מגורשים, והורגים את הרב שעמד מולי,
ואם הם מנצחים, אז יארגו את הכומר. כמובן, הוא לא יגיד שיגרשו את הנוצרים, זה אין דבר כזה. טוב, יאללה. המלך הוציא צו, וככה, כל היהודים בוכים, יושבים על הארץ, בוכים, צמים. היה איזה יהודי אחד, מושקה קראו לו. הוא היה עגלון. הוא בא לעיר לעבודה. עגלון, כזה ענק. סבן, הוא הגיע לעיר, הוא רואה כל החנויות סגורות. בונו של עולם, השבת היום, אני לא יודע. מה קרה, כל סגור? נכנס לבית הכנסת, כולם יושבים על הרצפה בוכים. מה, תשעה בה ולא ידעתי? איך זה יכול, איך נאבד לי הזמן? בא, אדוני, מה קרה? שאתה קטעת בבית הרוח, אתה... גם ככה אנחנו בצער, באת גם אתה לשגע אותנו. הלך אצל הרב. רבנו, מה, תשעה בה, אני לא יודע. לא, לא, תשעה בה. זה כמו תשעה בה, זה חורבן בית. רוצים ככה וככה. מה קרה? המלך רוצה את זה, מישהו מתווכח עם הכומר ו... עכשיו הוא לא יודע אפילו לקרוא זה, מושקה הזה, הוא לא יודע כלום. בשביל זה אתם בוכים? מה אתה רוצה שנעשה? חינגה? בוכים, פנים לשם. אלא, אדוני הרב, תירגע. אני הולך להתווכח עם הכומר. מה אתה מתווכח איתו? אתה לא יודע להתווכח אפילו... מה אתה יודע מהחיים שלך? אדוני הרב, אני לא מפחד ממנו. אני בוטח בשם, ואני כל הזמן מדבר עם השם, אני לא מפחד מאף אחד. לא ממנו ולא מאף אחד. תן לי ללכת. הרב רואה את הביטחון שלו, כזה חזק. טוב, תדע, שתבח שמו לעד, שהשם רוצה להציל, אז אין מעצור להשם להושיע ברב ובמעט. וירך אותו, יאללה, תלך לשלום, תצליח. הרב, מה אתה עושה? אתה עושה לנו בושות, זה סכנה, זה לא טעות, טעות שלו, זה כולנו הלכנו. הקדוש ברוך הוא רוצה, גם אתה תיורה. זה יצא לדרך. וכל הדרך הוא שר, יחלה מה זה לקומר הזה, אני אראה לו מה זה. בדרך הוא עוצר, הוא קונה עצמו איזה חתיכת גבינה לאכול, קנה גם בקבוק יין שם בכיס, לא הספיק אפילו לאכול, יאללה, הגיע לארמון המלך. מי אתה? מה אתה עושה פה? אמר, אני באתי להתווכח עם הכומר. אדוני המלך, היהודים השתגעו לגמרי, מה קרה? שלחו איזה עגלון להתווכח עם הכומר. לא נורמלי, שיביאו איזה רב, מה? הכומר, מה אכפת לי, תביאו משוגעים אלה, לא נורמליים. אדוני המלך, אתה רואה, זה לא נורמליים אלה. הגיע שעת אחר הצהריים, השעה שקבעו ארבע, כל העולם הגיע, יהודים מצד אחד, גויים מצד שני, הכומר עולה למעלה, והיהודי עולה למעלה. אומר לו זה שמנחה את כל העסק, תגיד לי, אתה יודע מה פירושם של דברים? אומר לו, יודע הכל. מה אתה יודע? מה לא יודע שאם הוא יענה, וזה בעיה ליהודים, הוא שאל שאלות ואני חייב לענות. ואתה יודע לך שאלות? הוא אומר לו, כן, בפנטומימה. אומר לו, חזק וברוך, המלך אומרים למלך, אפשר? אפשר. והכומר מתחיל בשאלה הראשונה. הכומר מתחיל, ועושה ליהודי ככה. עושה לו ככה, היהודי עושה לו ככה. הרב מפחד, מסתכל מהצד, הוא לא מבין. ורואה המלך שהראש של הכומר נשמט. יעני, היהודי ניצח אותו. אחר כך עושה לו הכומר ככה. אז היהודי, העגלון עושה לו ככה. המלך רואה עוד פעם הראש של העגלון נשמט. הכומר מוציא מהכיס שלו בקבוק יין, וזה מוציא לו גבינה. המלך רואה, הראש שלו נפל לגמרי. היהודי ניצח בוויכוח. טוב. הרב... היהודי ניצח בוויכוח, המלך אומר, היהודי ניצח, יאללה. וכולם הרעים היהודים, חוזרים לבית הכנסת, לוקחים את מושקה. עכשיו המלך שואל את העגלון, תגיד את הכומר, תגיד מה הוא שאל אותך? ומה ענית, מה שאלת אותו, מה הוא ענה לך? אומר, אני שאמרתי לו, יש שתי אלוקים, חס ושלום. הוא אמר, יש אחד. טוב, אחרי זה מה? אמר, מה אמרתי לו שאתם יהודים מפוזרים בכל העולם, כולכם. מה מפוזרים בעולם? אבל... מאוחדים בלב, אנחנו אחד בשביל כולם. הנה, גם אני באתי פה אחד בשביל כולם, מסרתי את נפשי. מה אחר כך? אומר, רציתי איתו בקבוק יין אדום, להגיד לו שאתם מלאים עוונות, יהיו חטאיכם כשנים. אז הוא אמר לי, יש לום כיפור, רוצי גבינה, יהיו חטאיכם כשנים, כשלג ילבינו. אה? זה חכם, העגלון? הרב בא לבית הכנסת, אמר לו, מושקה, תגיד לי, מה הוא שאל אותך ומה הוא ענה עכשיו? כולם עומדים שם. הרב, הוא חשב, אני פרייר, תראה זה גולני, מה אני פרייר אני? אמר לי, עשה לי ככה, אמר לי, יוציא חד שתי עיני, אמרתי לו, אם אצבע אחת, יוצא שתי. טוב. טוב, מה הייתה השאלה השנייה? אמר, אני אביא לך כף, אמרתי, אני אוריד לך אגרוף.
מה בסוף? בעיה עם היין והגבינה. הוא אומר, פחד ממני, ראה איזה גודל, ראה את האגרוף שלי. הוא אמר, בוא נעשה סולחה, הוציא יין, הוצאתי לו את הגבינה, אמרתי לו, יאללה. איי, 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 כשהרב שמע, אחר כך מה, הקומר סיפר, הרב התפוצץ מצחוק. אמר, תראה מה זה תמימות של יהודי. הוא הלך עם הקדוש ברוך הוא. אבל מה? בום, כל תשובה, בינגו. אתה מבין איך זה עובד? תלך עם הקדוש ברוך הוא. היהודי שלומד תורה ומתנעונע כי הוא קיבל את המזון שלו. גוי לא עשה חן לכל גוי, זה בול עץ. כל עוד לא ימול, תדע לך, לא יהיה בול לחלוחית של תורה. הוא כולו רקוב מבפנים. אנחנו רבותיי בחיי עולם נטע בתוכנו. זה בפנימיות שלך. כל אחד מאיתנו רבותיי ידע, חג השבועות מגיע. הולכים רבותיי מחי אל חי, מגיעים לבית הכנסת בחג, מתפללים. עושים את החג כמו שצריך, לומדים בלילה, באמת יושבים לומדים, לא יוצאים החוצה, כל אחד יוצא עם הסיגריה החוצה ומעשן והתלקטו לפתח אנשים ריקים, בזבזים את הזמן, חבל. לילה כזה גדול רבותיי לנצל אותו ללימוד תורה. כל בית הכנסת, שב בפינה אחת, על יד מישהו שאתה הכי לא מכיר, כשהוא לא חייב לדבר. שב, תקרא את התיקון, מתחילתו ועד סופו. מה שכתוב בזוהר הקדוש בלילה הזה, כל מי שבאמת לומד את התיקון הזה, הקדוש ברוך הוא כותב אותו בספר הזיכרון שלו. רבותיי, אנחנו צריכים זכויות. תדעו לכם, הלילה, מי שזוכר, אני בזה אסיים, מי שזוכר מה שקרה בחוף ניצנים זה היה? היה שמה? רבותיי, היה מטורף. שנה אחת, שבועות בבוקר. אנחנו יושבים ועוסקים בתורה, ושמה בחוף הזה היה כל הכל, היה מלא מלא אנשים, כולם ערומים שמה. בחוף. אתם יודעים מה קרה? הגיעו מחבלים עם סירות קומנדו, כמדומני ארבע סירות, 12 מחבלים. כל קומנדו, 12 או 16, כל קומנדו היה 3 או 4. עם רובים, נשקים, תתי מקלע, רק לירות! לא חסר כלום. רבותיי, בניסי ניסים, הגיעו, תפסו אותם, ששאלו אותם אחר כך, למה לא יריתם? כל החוף מלא, רק לירות, אין שם אף אחד. מה שם מישהו עם נשק, מה הוא יעיף עליו את הכדור של המטקה? מה יעשה לו? מה יעשה, תגידי? יזרוק עליו את הכדור ים? מה יעשה? תשמעו מה, אמנו כל המחבלים כולם ביחד. עמדו שלושה על החוף, גדולים עד השמיים ועשו לנו ככה. ככה עשו לנו עם היד. כולם עלו אותה תשובה. מה זה? עם ישראל ישב ולמד כל הלילה, את מי הצלנו? אנשים אפילו שמסכנים אין בהם כלום. אבל ההצלה של תורה זה הצלה. כל אחד צריך לדעת כמה זכויות אנחנו צריכים עכשיו. מדברים על מלחמה בצפון. רבותיי, זה משהו שיכול בשנייה אחת להתפוצץ כמו גפרור על, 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 על חומר נפץ, בשנייה אחת על גופרית ובבם. רבותיי, זה לא עזה. זה כבר ממש משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. זה כל העולם עלינו עכשיו. כל הערבים. כל אירופה. כולם שונאים אותנו, שנאת מוות, הם כבר מכריזים על מדינה פלסטינאית. המצב פה הוא לא פשוט. תדעו לכם רבותיי, המצב פה בכלל לא פשוט. אנחנו לא מפחדים מצבים לא פשוטים, כי כל החיים שלנו הם לא פשוטים. להיות יהודי זה לא פשוט. אנחנו לא מפחדים כלום. צריך לפחד רק מהקדוש ברוך הוא. תדעו לכם רבותיי, מי שפוחד מאחד לא פוחד מאף אחד. אנחנו באים מהתורה, אנחנו לומדים כמו שצריך, אז זה מה שאמר חזקיה המלך. תדע לך איך, מי שלא יעסוק בתורה חס ושלום יכול להידקר בחרב. כשאנחנו נעסוק, אנחנו נציל את כולם מהחרב של, של סנחריב, ושל כל אלה שמסכסכים ריב בינם לבין השם יתברך. כי הם לא באים עלינו, הם באים על הקדוש ברוך הוא. הם באים על הקדוש ברוך הוא, שם כתוב בשירת הים, שם כתוב, איך כתוב שם? לא זוכר את הפסוק, אז שם כתוב, רשי אומר שהם נקראים שונאי השם, וגם בשירת דבורה כתוב, כן יעבדו כל אויביך השם. שואל רשי, מה זה אויביך השם? אויבי ישראל. אומר רשי, אויבי ישראל, אויבי השם הם. למה הם רבים איתנו? בגלל הפרצוף שלנו, בגלל שאנחנו יהודים. מה יש לי יהודי? הוא צמוד לשם, אז הם שונאים את מי? זה שאנחנו עובדים. מזה הבעיה שלהם. אז הם אויבי השם. אויבי השם, תן לקדוש ברוך הוא לטפל בהם. נעסוק בתורה ונוכיח לכל העולם שאנחנו יהודים בצורה הכי חזקה שיכולה להיות. וזה בדיוק יהיה העוצמה שלנו לנצח אותם ולהשמיד אותם מתחת שמי השם ונזכה לגאולה שלמה. נהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ונצחו.